Ratna? Hey, ha chiamato te? Ok, mettiamo. Tayman, Charlie Golf Delta, בוקר טוב, מתחיל לנקודת המתנה 3-2. תימן מצ'רלי גולף דלתא, מישהו נמצא בהקפה? תימן, צ'רלי גולף דלתא, מתיישרים בקטרק ומסיעים לתחילת 3-2. תימן, צ'רלי גולף דלתא, אמרה 3-2, נשארים בהקפות. אוקיי, מנוע 1500, מטוס מיושר. מנוע עד הסוף, לחץ שמן תקין. מינימום צלד 2300, ציר מסלול. מהירות מגיבה. מעבר 55, 60, הרמת אף, וסיפול. יפה. קדם, בוקר טוב, צ'רלי גולף דלתא. צ'רלי גולף דלתא, לאחר המראה משדה תימן, אנחנו נשארים בסיטי ארבע הקפות. צ'רלי גולף דלתא, הקפות בסיטי ארבע תימן מרבי 1500, הלחץ 2977. לחץ 2977, מרבי 1500 בסיטי ארבע הקפות, צ'רלי גולף דלתא, תודה. עוד עצם חלוץ מדפים, שחרור קיזוז, מתחיל פנייה לפיינל. תימן, צ'רלי גולף דלתא, נכנסים פיינל 3-2. ציר מסלול, מהירות, ציר מסלול, מהירות, 60 קשרים, הרמת אף. רקסים. תימן, צ'רלי גולף דלתא, נכנסים עם הרוח לאחרונה למסלול 3-2. קדם, שוב שלום, צ'רלי גולף דלתא, אנחנו עם הרוח ל-3-2 לאחרונה. צ'רלי גולף דלתא, תודה רבה, צ'רלי גולף דלתא. תימן, צ'רלי גולף דלתא, בסיס ימני של 3-2, יצירה מלאה. תימן, צ'רלי גולף דלתא, נכנסים פיינל 3-2. יאללה, אנחנו עושים גובה 1.5 בכיוון של המצב הזה, בטח. תימן, צ'רלי גולף דלתא, מסלול פנוי.